אני אומר לך שזה היה פרפר, באותו רגע התחלתי להתגרד. לא, בינקי, אתה לא אלרגי לפרפרים, ואתה לא אלרגי לחתולים או אבקנים. לו היית, היו לך כאן בליטות אדומות. או, איזו הקלה, כי אני אוהב מאוד ללטף בעלי חיים ולטפס על עצים. אבל בדיקת הדם שלך מראה שאתה אלרגי לבוטנים. או, לא. אמא, אל תדאגי, אני אפילו לא אוהב בוטנים. אלרגיה לבוטנים יכולה להיות מסוכנת מאוד. אני אחות, וראיתי מקרים של אנפילקסיס. מי זאת אנפילקסיס? ילדה בבית הספר? אנפילקסיס זו תגובה אלרגית לאכילת בוטנים. בנוסף לפריחה, אפשר להתקל בקשיי נשימה. ואתה לא רוצה שזה יקרה לך. אני ממליץ לך לקרוא את זה. יש עוד שיעורים. אם תכיר את האלרגיה שלך, זה יקל עליך להתמודד איתה. אמא, זה רק צ'ילי. נכון, אבל המוצר הזה מכיל בתוכו שמן בוטנים. אתה צריך להתחיל להסתכל על התווית. יש שמן בוטנים בהרבה מאוד מוצרים. אוקיי, אוקיי. מה עם חטיפים של טרימטים? קרא את התווית.